חזרנו, אנחנו רצים מאירוע לאירוע בשבועות האחרונים בלי לעשות זום אאוט, אז זה מה שננסה לעשות עכשיו, לפחות מבחינה מספרית, עם האנליסט נחמיה גרשוני איילו. שלום, לילה טוב. לילה טוב. אתה מנתח את הנתונים של גל הטרור הזה, מנסה להסיק מסקנות ראשוניות. בוא נתחיל במספרים. דבר ראשון, הדבר שאנחנו לא נראה אותו, אבל אפשר לדבר עליו, זה ששיא האירועים כבר עבר, אם אנחנו מסתכלים על הנתונים שהיו עד עכשיו, כבר ראינו עם ימים שהיה בהם הרבה יותר אירועים. טפו טפו טפו, רק נגיד. טפו טפו, ואנחנו רואים עכשיו ירידה, עכשיו אני לא היחיד שאומר את זה, רואים את זה גם פחות עימותים בעזה, פחות עימותים בהפרות סדר, רואים את זה יותר ויותר. יש לנו, אנחנו זוכרים, יש פחות פיגועי דקירה, יכול להיות שזה נוגע מהבטחה, וזה יכול להיות שזה פשוט גל שדועך. בוא נראה קצת מספרים. קודם כל, מאיפה מגיעים רוב המחבלים? נדמה לי שגם אם היינו שואלים, אנשים אמרו בטח מירושלים, אז הנה המספרים המדויקים. כן, אפשר לראות שיש לנו הרבה מאוד מפגעים ממזרח ירושלים, שזה ממש מכל שכונות מזרח ירושלים, מצפון ועד דרום של העיר, ואפשר לראות שיש לנו גם הרבה מאוד משטחי הרשות הפלסטינית, שטחי A, B ו-C, כשיש לנו הרבה מאוד בסך הכל שהם פלסטינים ושניים שהם ישראלים ערבים. אז זה באמת אזור המגורים. מה אנחנו יודעים על הגיל של המחבלים? אנחנו יודעים שהגיל של המחבלים שמגיעים ממזרח ירושלים שונה, הגיל החציוני הוא קצת שונה מזה שיש לנו במזרח ירושלים מול שטחי הפלסטינים. אבל בכל מקרה זה סביב ה-20, צעירים מאוד, אנשים בתחילת חייהם. יש לנו חריגה אחת שזאת הישראלית מנצרת, שהיא הייתה בת 30 למיטב ידיעתי. ואותו נער בן 13. ונער בן 13, כן, ולכן אנחנו מסתכלים על הגיל החציוני ולא על גיל הממוצע, שמאוד משתנה בגלל זה. כן. יש שעות ביום שבהם אנחנו רואים יותר פעילות טרור? כן, כמעט כל יום בשבוע אנחנו רואים שבסביבות השעה 10 בערב והלאה 10 בלילה יש יותר ויותר פיגועים. יש לזה סיבה? למה זה דווקא בערב? כי בלילה יותר קל ליידות אבנים בלי שיתפסו אותך בסופו של דבר, ואתה יכול לברוח, לזרוק אבן ולרוץ. אנחנו רואים שבימים מסוימים, לדוגמה ביום שישי, יש לנו יותר אירועים בסביבות 2 בצהריים. לכן הגרף קצת משתנה. זה גם השעות של התפילות במסגדים וכל התנועה. מסיימים את התפילה, הולכים לאזור ומתחילים הפרת סדר, או שמיידים אבנים. ואנחנו רואים שבין ימי שבוע שונים יש לנו יותר או פחות אירועים. זה גם משתנה עם הזמן, גם קשור לאירועים חיצוניים, אבל היום הבולט זה מן הסתם יום שישי. שוב, סביב התפילה בהר הבית? סביב התפילה בהר הבית ואחריה, וגם בשבת ומוצאי שבת יש עוד אירועים מתגלגלים. וראיתי בנתונים האלה שבאמצע השבוע שלישי רביעי יחסית זה... כן, בסופו של יום האנשים הולכים, עובדים, לומדים. יש להם עוד דברים לעשות חוץ מהפרות סדר, כן? טוב, חוץ מלהסתכל מבחינה מספרית, יש כאן כמובן משמעויות הרבה יותר עמוקות שלא ניגע בהן, אבל בכל זאת שאתה אוסף את כל הפרטים, אתה גם מגלה שבכל יום יש המון תקריות שלא מדווחות ולא מטופלות. אני לא יודע לגבי לא מטופלות. מה שברור זה שיש הרבה מאוד יידויי אבנים שלא מגיעים לידיעתנו. בסוף בן אדם חוטף אבן באיזה אזור, נגיד הוא מדווח למשטרה, לא תמיד חוזרים אליו אגב, לא תמיד מטפלים בזה. אם זה באזור איוש והוא מודיע לאחד מהמוקדים, אז זה יוצא כהודעה של הצלה איוש או זקה או דברים דומים. לפעמים מגיע למשטרה. יש לנו המון אירועים שהם לא נכנסים לתוך הר הנתונים שאנחנו מקבלים כל יום בעיתונות, אבל זאת המציאות. זה מאוד ברור שקשה מאוד לראות כל אירוע שהוא לבן אדם הוא יכול להיות עולם ומלואו, כן, הרכב הלך, הוא נכנס לחרדות וכן הלאה, אבל לנו בסוף זה עוד זריקת אבנים. מבזק קטן בוויינית. נחמיה גרשוני הטרור במספרים. כן, תודה רבה לך. לילה טוב.